שבן אדם אי אפשר לדבר כמעט כלום על הפרשה. חיים אליה? חיים אליה. השיעור הזה, נעשה אותו אחרי חנוכה. וכך הוא דיבר על הפרשה, מתוך איזשהו הבנה מסוימת, במובן של יוסף ויהודה, אבל אני כבר מגיע שהעניין מתברר בצורה יותר מפורשת בשיעור שנעשה אחרי חנוכה. אז למה לא עכשיו כאן? כי הפגישתם של יוסף ואחד, פרשת ויגש, אז למעשה אנחנו שוב חוזרים לסוגיה של יהודה יוסף אחרי ואין. אז מקדיש אז, בזמן, עכשיו פשוט בפרשת ויגש יש, זה בתוך הסיפור, אבל העניין של רחל ולאה שהיה פרשת ויצא, והיה את השירה הפכת בו. נכון, אני אתן לכם את זה. טוב. ביקש יעקב שבישב ושבא. לא יודע מה צדיקים בקרבת העולם הבא. נקשיב גם שדבר בעולם הזה. טוב. שישמעאל יהיה בן אשר ימשיך את בית אברהם. לכן אברהם התפלל, לו ישמעאל יחיה לפניך. והקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, יהיה לך ילד, משרה, ושמו יהיה יצחק, ויצחק יקרא לך זרע. יצחק ראה לפניו את עשיו ויעקב, ויצחק בחר בעשיו. יש שיגידו שיצחק בחר בעשיו וגם ביעקב. שיגידו שהוא בחר בעשיו ולא ביעקב. אבל יצחק כביכול, כביכול, זה נושא שדיברנו עליו, כביכול, כביכול, טעה. בדמותו של עשיו, ואכזריותו של עשיו אולי לא דע מול עיניו, ורבקה ויעקב ביחד מרמים כביכול. ועוקבה נתן המצב שבו יעקב מברך את יצחק, מברך את יעקב. והגענו למערכה הבאה. שם ואולי אומרים האחים בינם ובין עצמם, טועה אבא יעקב ביוסף, אשר דרכו זרה לבית יצחק, לבית ישראל. וכן, כשם שאבא יעקב לקח את הברכה בעקבה ובדרכים נפתלות, גם אנו נזיז את יוסף מבית אבא. ובית ישראל ימשיך דרכם. זה הפירוש הפשוט של בחירת יוסף. בסדר?
שהרי אנחנו תמיד שואלים, כמעט כל אחד שואל את עצמו, המשפחה הקדושה, משפחת יעקב, המשפחה שבנתה את בית ישראל, איך הם עשו דבר שמשפחת הפשע הפלילית בקושי יכולה לעשות? איך אפשר לקחת את חזר אחיו ולזרוק אותו לבור ככה שנשלח לרעב, לנחשים ולעקרות? אחר כך מוכרים אותו למצרים, בית העבדים הגדול של אותה תקופה. איך אפשר לבגוד באח? ואחרי כל מיני ריכוחים שאפשר לראות בפסוקים, בראש ובראשונה צריך להבין שזה לא סתם שהוא חולם חולמות והחלומות האלה מעצבנים אותם ומעלים להם את הסעיף ואז הם מחליטים לתת לו ביתה. לא בכאלה הסכם, אלא הסכם באנשים עצומים שראו שאנחנו בכלל לא מגיעים לקצה מדרגתם. והראיה שבנו בית ישראל, וראו זה אותו תנ"ך שמספר לנו על חטא כזה היום, ובמידה לספר לנו שהם שבטי יה, אשר לעולם כנסת ישראל לקראת השמע, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, דן, נפתלי, גד, אשר, כל הדגלים במדבר וחקוקים על חושן המשפט של אהרן הכהן ושל כל הכהנים הגדולים, כל ימי הבית הראשון שדרכם האמת האלוקית מתגלית על ידי האותיות שלהם שחקוקות על חושן המשפט. ברור וברור שאותו תנ"ך שסיפר לנו על חטאם, הוא גם יודע להגיד לנו שבכל זאת לא מאס בהם השם. ומילא ירצה שחטאם הוא משהו מאוד עמוק, שתכף ננסה להבין אותו. ועוד דבר מאוד מעניין. מסופר סיפור ידוע, מדרש מפורסם, שאומרים אותו בכל מיני הקשרים, שאשכנזים אומרים אותו, הן בקינות בתשעה באב, והן ביום הכיפורים המפורסם. עשרת הרוגי מלכות. וידוע שיש קשר עמוק לסיפור בתחילת יוסף וחר יוצא אותו במחות לפי המדרש ולפי הפנימיות עוד יותר עמוק. ולפי המדרש, בסרט המדרכות זה כפרה מבחינת יוסף. אבל אני חושב את השאלה, למה עשרה? אני מחר את יוסף. רק תשעה אחים? שואל, ראובן, למה אחר את יוסף? בנימין, למה אחר את יוסף? יוסף, לא אחר את יוסף. 12 חסר 3, שווה 9. אז למה אין 9 הרוגים מלכות? מי הוא העשירי שמתעשר יחד עם מלכים מלכת יוסף? יוסף. יוסף עצמו, הוא גרל מחירתו, וכל הנושא של רבי הדיבה וכו'. בקיצור, בעצם, זה כמו שהם. שני אנשים רבים, שהילדים רבים מגיעים למורה, שני חבר'ה שלהם, כן? בתוך השכל יש רבים עניינים כאן, אבל כשיש מחלוקת בעם ישראל, שני הצדדים לוקחים אחריות על המחלוקת. לכן עשרת הרוגי מלכות, כנגד יוסף וגם לכם. רק לא עובד משתתף, בנימין. שתפו את זה.
דין שמיים. אם זה דין שמיים, אז כמובן שהמדרש כאן ציון מציין מדרש, אפשר לציין אותו, ציון מציין מדרש, אפשר לציין אותו. כשחזר אמורים שהם שיתפו שם שמיים, כל מיני ביטויים כאלה. כן, ברור, ברור שהרי מדובר בחבורת פושעים. ברור שמדובר במעשה שנעשה בתוך הכוונות. עדיין זה לא אומר. ושככה... כמו שפתחנו את הפתיחה, מי אמר שכל 12 שבטי יהיו חקוקים בחושן המשפט? מי אמר שעולמה של רחל יצטרף עם עולמה של לאה ויתקיים כרחל מחייה שבנו שתיהן את בית ישראל? שמה ואולי? שם ואולי, אף פה יהיה ברור, וכשם שישמעאל נדחה, וכשם שעשיו נדחה, כך גם יוסף ידחה אל בית ישראל. כך מבינים האחים, כמו שעשה יעקב לעשיו, כך עשו בנם של יעקב לבנו של יעקב האחר שהוא יוסף. עכשיו בואו נביא את סוד המחלוקת. פה אמרתי שצריך ללמוד על עולמה של רחל ועל עולמה של לאה. הרי בעצם המחלוקת היא לא בין יוסף ליהודה, אלא המחלוקת היא לבד מכך שיוסף הוא בנה של רחל, אם הבנים מול לאה, הכמיהה והרודפת. אהבתו של יעקב. לכן אמרתי שהשיעור הרחב מזה זה להמשיך. אנחנו נסביר את זה בפשטות עכשיו. ישראל אהב את יוסף וכל בניו כבן זקונים לו, ועשה לו כתונת פסים. כתונת פסים זה לא פיג'מה עיראקית כמו פעם, זה היה פעם. לא יודע בכלל, כאילו דבר כזה דבר על הפעם, אבל כשזה הורים, מבוגרים מהפיג'מה עם פסים מותקים כאלה. יש... להסיעיתי... למרוקאים? לא מאיפה. מה? למרוקאים. את המרוקאים, אז כאילו יש כמו ג'לביה כזה, שזה פיג'מה. זה פסים, גם. אני פסים. אז מה? לא זה הכוונה של כזו לפיג'מה. כתונת פסים בתנ"ך זה בגד מלכות. זה לא משל פס, פסים. זה סוג של בד, אני זוכר את זה. זאת אומרת שיעקב מגדיר את יוסף, יעקב מתרחל, אהבתו של יעקב מתרחל, ‫מכיר את אהבתו של יעקב ליוסף. ‫יוסף בעצם ממליך ליעקב, ‫סוג של ממליך את יוסף. ‫פה, בין האחים. ‫ויוסף הוא מאוד תמים. ‫הוא מביא את דיבתם רעה אל אביהם. מפשט הפסוק לא ברור אם זה דיבתם של בני מילה ובני זיבה, או דיבתם של האחים האחרים, בני אליה. נרגשתי את זה בפירוש רש"י, מפשט הפסוק זה לא ברור. ולהביא דיבה רעה זה לאו דווקא במובן שלילי. זאת אומרת, אם בחור ניגש אל הרב, ראש הישיבה שלו, בסופו של דבר, בעיות, ישיבה, הם תופסים את זה כדבר שלי. לא, להפך. הוא אכפתניק, הוא מביא לצדיק הדור, שהוא יעקב, את הבעיות שיש למציאות.
והראו לך, כשאנחנו אומרים משהו מתנקים, זה לא אומר שזה לגמרי חייב. זה מה שצריך להבין, זה לא סתם איזה אחד שמשסים לחפש לך. והראו לך כאותו אביה מכל אחד. וישנאו אותו. הם לא שנאים אותו בגלל שהוא אוהב אותם. הם בגלל שהם לא מסכימים עם דרכו של יוסף, תחת מהמים. ויאכילות בבירו לשלום. וחלום יוסף חלום ויגד לאחר. ויוסיף עוד צנות. יוסף, הוא מספר לאחר על החלום, לא יש רוצה להרגיז אותם. אם זה תמונתו. ושהוא אומר להם, תראו, הנה החלום. רואים שלפי החלום אני צודק. ומה הוא מספר בחלום? ויאמר אלוהים שמעו נא החלום הזה אשר חלמתי, והנה אנחנו מרובים אלוהים מתוך השדה. והנה כמה אלומות יריב על מצב, והנה תסובן אלומותיכם ותשתחווה מאלומותי. אמרו לך, המלוך תמלוך עלינו, למשול כמשול בנו, ולהוסיף עוד זנותו על חלומותיו ועל דבריו. והחלום עוד חלום אחר, ויספר אותו עליך. תראו, לא נכון. אני צודק, חלמתי עוד חלום. מה החלום הזה? בדרך כלל אנשים מדגישים שהחלום, כמו חולם בחלום, שהוא תסובב לאלומותיכם ותשתחווה לאלומותי. ואחר כך השמש והירח והכוכבים משתחווים לי. אז מדגישים בדרך כלל שיוסף מראה להם שהוא המלך, שהוא צודק. לא. זה לא הפירוש של החלום השלם. לפני זה, יש תוכן בפני עצמו. וכך פירש את זה, בצדק, לדעתי, מה ניסה להגיע את הספרו וכל סתום. מי זה פרס? אנחנו יודעים שמשפחת יעקב מורעי צאן. ומי שיודע, הנושא הזה של מורעי צאן מול מתיישבי קבע חקלאיים, זה נושא מרכזי בתנ"ך, זה נושא מרכזי בכלל בחיים. פעם דיברנו על זה, ללך לך, כשאברהם מגיע, אז אברהם אבינו פוגש בארץ, ארץ מיושבת. ולכן אברהם נדחק להיות רועה. באותה תקופה יש שני סוגי אנשים. המרחב, שבו. יש את האלה שהם האזרחים, בעלי אדמות, יושבי קבע, שהם מפתחים תרבות של בנייה ועבודת האדמה. והם חיים בלי מקומות. בשולי היישוב. בספר המדבר, חיים להם הם עבדים, רועי צאן. יש הבדל עצום בין רועי הצאן למתיישבי הקבע. רועי הצאן הם אנשים שפחות עוסקים בחומר, זזים ממקום למקום. ובעצם הם יותר, באופן טבעי, הם יותר רוחניים, הם מסתפקים במועד. מזונה לא זמין להם. כמעט עובדי האדמה שהם מתבססים ושהם גם כן עובדי האדמה הם מקימים לעצמם כוח מגן האדמה, אתה לא יכול לברוח עם העגבניות, לא קורצון. הם גם כן זה מגדל את זה, זה מגדל את זה, הם מפתחים חיים מסחר. אולי הצון הם כמו הבל, רוחניים יותר. משפחת יעקב הייתה משפחה של הצאן. יעקב עצמו היה רועה צאן ובית לבן, שלמה הוא מוכשר למשימה הזאת. ואומנם לא רועה צאן איזה 20 עיזים, עיזות, כמו שאומרים. אבל יש לו, ברוך השם, הרבה מאוד, אבל עדיין הוא רועה צאן. וזה רואים כל ההמשך,
כל הסיפור הזה של אחיך רואים בשכם, וכן אחר כך בירדן מצרים, וכו'. ויוסף חולם חלום. החלום חולם שמשפחת אבא יעקב הופכת להיות עובדי אדמה. והנה הראשון, הנה זה פלא, והנה הראשון זה לפני שהוא קם בתוך הלימון. והנה אנחנו עם הלימון עומדים בתוך השדה. כלומר, הנה אנחנו הופכים להיות חקלאים. בעצם יוסף חולם שהאומה הישראלית הקטנה הופכת להיות בעלי קרקע, הופכת להיות מלכות. מלכות, כי ברגע שנכנסים לעבודת הקרקע, כמו שהסברתי קודם, נכנסים למערכות סבוכות יותר, מבחינה חברתית, צריך משמעת וסמכות. הוא אומר באופן טבעי, צריך מלכות, ואז הוא אומר, כמה אלומתי גם ניצבה, אלומותיכם סובבות ומשתחוות לאלומתי. כלומר, לא רק זה שאני מלך, אלא שיש בך מלכות. ברגע שמדברים על מלכות, מדברים על כניסה לתוך מערכות חיים, והאחים, איך אני מבין שזה באמת האישיותו של יוסף, האחים היו, האחים הבאנו את בית ישראל, בית אברהם ויצחק, כבית, איך הוא יותר מסתפק במועט, כעל ענייננו, וזה האמונה, הקריאה בשם השם, כאברהם, הבונים מזבחות, הקורא בשם השם, בעיקר העניין זה התיקון, התפילה בשדה, כמו יצחק, ואתה עכשיו בא לדבר על מלכות, שבהכרח בחיר את עם ישראל להיכנס חזק לתוך עולמות החומר, ובכך בוחר יעקב. זה כמו עשיו, זה כמו יצחק שבחר בעשיו. אתה לא בעניינים. יוסף היה מסנסל בשערו, מקפיד על האופי החיצוני, בקשר לרחל, מסכים לזה. כלומר, הוא גם היה נראה שהוא עוסק ביופי. זה שוב ערך של חול, של החתנה גדולה. וכל זה, כניסה יותר, הרבה החולים השני. החלום השני היה מוגזם לגמרי. חלום עוד חלום אחר, אני אספר את זה לך, ואני אראה לך לאן אתה חלום פה. בעיני השמש והירח, ואחד עשר כוכבים משתחווים לי. זה לא רק מלכות, אלא אנחנו, האומה הישראלית, אנחנו, בית אבא יעקב, הופכים להיות שמש וירח וכוכבים. שמש וירח וכוכבים, כל צבא השמיים, הם לא מאירים על הסיכה של המפה שיש לנו שזה ארץ ישראל. הם מאירים על התבל כולה. כלומר, אתה אומר שאנחנו לא הולכים לברכות, אלא אנחנו הולכים להיות מעצמת על. אנחנו הולכים להיות ארצות הברית. אתם מבינים שארצות הברית מתעסקת עם בעיות הכי קריטיות בכל העולם. בעיות אנושיות של חימוש ושל אי חימוש. בעיות של אקולוגיה עולמית. בעיות של... אתם יודעים מה זה? אתם יודעים מה זה מלכות שהיא אוניברסלית, שהיא מלכות על? לקחת את עולם הערכים השורשי, היהודי, היהודאי, היהודה, לקחת את עולם הערכים הקדוש שעניינו התקשרות עם ריבונו של עולם, ולהפוך את זה
אותנו לממלכה, שהיא לא רק ממלכה, שחלום הראשון, ממלכה, ממלכה קוסמו, פוליטית, אוניברסלית, מלכת על, שמהירה, זה כבר מחייב. כמו שמצא לאור אחר, את יוסף, שעוד אותות, יהיה במצרים, יעסוק בנושאים כלכליים, יהיה כמו, יהיה דומה גם, כמו שיוסף בסוף היה דומה לאיזה מין מצרי כזה, אנחנו מצרים את יוסף במצרים שהוא לבוש כמצרי, יש לו מושגים מצריים, אז כבר האחים ראו את זה שיש לו את הקטע הזה. יוסף היה בעיניים איזה מין מתייוון כזה, מין טיפוס שלוקח את בית ישראל למקומות זרים, ואבא יצחק, ואבא יעקב טועה בו, צריכים להציל את בית ישראל מסטייה כזאת חמורה. זה לא שהם לא ידעו את הנבואה הידועה שהם חלו אותה ונברכו בך כל משפחות האדמה. זה לא ככה. מה נראה ביניהם? זה לא יהודי. זה לא יהדות. לקחת איזשהו משהו מבית אבא, ועכשיו אתה הולך, הופך אותנו למשפחה שורשית שמסתכלת באומה, שקשורה לאלוקות, ו-24 שעותיה תוך כדי ראיית הצאן, לוקח אותנו למלכות, אמרת לך, אני לא הייתה לנו מלכות כזאת, ואתה מסמסם מסרחה, ולא סתם שהוא מצא חן בידי המצרים, הוא היה כזה. ולכן, גדלה הקנאה והשנאה והסתובה כלפי יוסף הטועה והנטעה את אבא יעקב. נו, אתם מצטרפים עכשיו למכירה של יוסף? כן. ויקנאו בו אחיו, ואביו שמע את הדבר. עכשיו, האחים יוצאים את המכירה. אתם יודעים, אני אקריא לך בסוגריים ככה, קוריוז, קוריוז של הרשב"ם. אתם יודעים שלפי הרשב"ם, שהוא גדול, בעלי הפשט במקרא. האחים לא מכרו את יוסף. אתם יודעים, כאילו את זה? בדיאל. שאלה סבא. מה? שאלה סבא. שמעת מזה אז מה? בדיאל. משכו אותו ו... כי לפי פשט התורה לא האחים מכרו. כמו שכתוב, שהם... בתחילה רוצים להרוג אותו. אחר כך ראובן אמר לנו כאילו נפש. הצנה הראשונה, ראובן. מה ראובן עשה? הוא דאג שישליכו אותו לבד. אחר כך, וישבו לכם לכם ועשו עיניהם, והראו עיני אוחד ישמעינים באה מגילה, ותבולם נוסעים לאכול בצבאות. אוחד הישמעינים אותה רחוקה, היא באה מגילה עד אל עמק דותן. ואז יהודה אומר, לכו ונמכירנו לישמעאלים. אבל הישמעאלים ראו מרחוק, הם אמרו, אוי, הישמעאלים באים שם, אני רואה באופק שיירה ישמעאלית. ואז כתוב, ועברו אנשים מדיינים סוחרים, הם שוחררו יוסף מן הבור. והם קיבלו את יוסף לישמעאלים, ועשו כסף, הם הביאו את יוסף מצרימה. לפי הפשט, לא כתוב בכלל שהאחים מכרו אותו, המדיינים באו. הם ראו את יוסף בבור, האחים לא ישבו לאכול לחם ליד יוסף בבור. הם הלכו לאיזשהו מקום קצת יותר רחוק, הם ראו רחוק תוכן.
בינתיים מדינים עשו את זה, והם מכרו. אה, אוקיי, רק קטנה. מה? יש לנו שיוסף אבל בבור, אם הם עברו משם אז. מי? מה קראו להם לדעת שיוסף? מדינים? כן. הוא צעק, הוא צעק. אה. זרקים אותך לבור, אתה יושב לך. כן. ואיך אנחנו יודעים שהוא צעק? כי אמרו, נכין, בהמשך. עזוב את הקרבים. איך אמרו? שמענו אליו להרצאה. כן. הפסוק הכי חשוב. בכלל, רשי מחלבים מהפסוק הזה, אנחנו הבינו בכלל. שהאחים מכו את זה, ואז אני אומר, המשפעים מכו את זה. לא, סתם שום. אבל אשמים אנחנו על אחינו אשר היינו מצרת נפשו והתחננו אלינו ולא שמענו. יוסף בכה והתחנן אל האחים שלא ישליכו אותו לבית. והאחים לא שמעו את חינתם. בקיצור, האחים רצו למכור את יוסף. אבל לא מכרו את יוסף. אז למה אתה מדבר על מכירת יוסף על ידי האחים? כי הם רצו. לא רצו למכור אותו. ומכירת האחים, החומרה של מכירתו, כן. בכל מקרה, מה בעצם הסיפור? מה בעצם קורה? הם באים אל יוסף, ובאים אל יעקב, יקחו את קטונת יוסף וישחטו סיימזים ויגלו את קטונת בדם. וישחטו את קטונת הפסים, קטונת הפסים, הביאו אליהם, אמרו, זאת מצא מלכנה, הקטונת בן חי אמרת. והקירה אבל אומר, קטונת בני, חיה החלטו, טרוף טורף יוסף. מבחינת האחים, הם מבינים שזו הייתה המטרה שלו, שיוסף יצא, מבית אבא יעקב, ועכשיו הם המשיכו לפי בנתן את בית אברהם יצחק, כמו שמזכיר שעשה יעקב עצמו, שדחה כביכול בשלב הראשון את יוסף. אבל כאן קרה הדבר שהפתיע את האחר. ונקרא יעקב סביבותיו, ועשו משחק ולפתיע. ויתאבל אדונו אל יהודים. ויקומו כל בנה וכל בנתה ולחמו, ויבאל מלפחי. ויאמר כי ארד אל בני אבי שאולה, אייב אותו אבינו. יעקב אבינו מסרב להתנחם. יהודה יוזם המכירה, מתחיל להבין שמה שפה, מה שמפה, אינו קשורה. כי הם ציפו שאבא יעקב יתנחם. ההתנחמות פירושה ההשלמה וההבנה שאחרי יוסף, אהוב ככל שיהיה, נשא וסטה. מדרכם של מדרך בית אברהם ויצחק. ואשר, ואם יעקב היה משלים, היו מבינים האחים שהם עשו משהו מאוד כואב, אבל לא שמאוד מאוד מאוד חיוני. ואין פשרות, כשהם מדברים על דמותו של עם ישראל. הם הגנו על דמותו של עם ישראל. והם הבינו, עשו משהו אמיתי, היה כואב. אבל אי ההתנחמות של אבא יעקב, מדליקה נורא אדומה. השם אבוני, יעקב לא מתנחם כי הגזרה על המת שהשתכח מן הלב לא קיימת, כי מבחינת יעקב, יוסף חי, לא כי הוא רואה ברוח חודש שהוא חי. עכשיו, לא נלך לכיוון כזה עכשיו. אלא כי יעקב מרגיש שהכוח של יוסף הוא חיוני לבית ישראל. הוא חלק מבית ישראל. ויעקב, כשם שהוא כואב על יוסף, הוא כואב על עולמו של יוסף, על עולמו של רחל, שאבד לו.
ולכן באותו רגע, כשיהודה, הוא מכיר בכוחו של יוסף, יהודה, מה? כי באמת שיוסף הוא ביטא את זה בצורה הכי מרכזית. ואז, באמת יש מסורת אחרת, הוא לא רכילי לגמרי. ולכן בעצם יהודה מאבד את מלכותו. יהודה הוא מלך לאחים, לגורו לאחים, ויהודה מאבד את מלכותו. ברגע שהמלך לא מכיר, ברגע שיהודה לא מכיר בכוחו של יוסף, יהודה בעצם מאבד את מלכותו. ככה יקרה לרשע, כאשר דוד המלך יגיד, דבר אליו שלום, נשמע לשון הרע של ציווה על יונתן, בן המפיבושת, בן יונתן. אתם זוכרים את הסיפור? זה קורה, מה שלא זוכר. דבר אדם שלום מגיע ציווה איש לא טוב. ואומר לשון הרע, שהיה המצאת שם רע, על מפיבושת בן יונתן, בן שאול. שעכשיו מפיבושת אומר, עכשיו תחזור המלוכה למשפחת שאול. מה מפיבושת באמת עשה? הכניס את עצמו לתענית ולאבלות בכל ימי המרד. אני לא יכול לזוז כמו מלכי רגליים. טפל שלו? מה? ציווה, לא היה רוצה לו שלו? ציווה כאילו היה, כאילו, משם שלו. וציווה תחמל. ואז ציווה, דוד אומר לציווה, אתה תקבל את כל מה שלי. מפיבושת היה, כל הכוח מפיבושת. שאני אחזור ואחזור. ואז כאשר דוד חוזר, הוא רואה את מפיבושת בפנים של אבלות. ואז מספרים לו, שמפיבושת בכלל, זה היה לשון הרע להפך, מפיבושת כל התקופה הזאת היה. אז אומר דוד, דוד המלך כבר נפתח לציווה. אז הוא אמר, טוב, אתה וציווה תחלקו השדה. יצאה בת קול ואמרה, אתה לא הכרת ביונתן, במפיבושת בן יונתן, בן שאול. בן בנימין, בזרע רחל, אתה לא הכרת בעולמה של רחל, בעולמה של יוסף. אני עתיד לחלק את המלכות. ופה נוצר הגזרה האלוקית, שיהיה מלכות יהודה ומלכות רחל, מלכות יוסף. ואז נחשבה המלכות. כאשר יהודה לא מכיר ביוסף, יהודה מאבד את המלכות שלו. המלך, אני אומר עכשיו רק אם הוא מכיר ביוסף. יהודה מכר את יוסף. ולכן בירד יהודה מאת אחד. הפרשה מתארת לנו ירידה אחר ירידה. בהתחלה בירד יהודה מאת אחד, ואחר כך... ויוסף נוצר. ויית את איש הדרמי, ואחר כך ויית אליה אל הדרך. בואו נבין מה קרה שם. יהודה האם אתם מכירים את מדרש חז"ל? מפורסם מאוד. מדרש אומר ואנוכי ידעתי את המחשבות אשר אנוכי חושב עליכם מחשבות שלום ולא לרעה. ידעתי לכם ואחרית. ‫לא דקדק את הפסוק בירמיהו. ‫מדרש רמה על הפרשה. ‫הוא היה מדרש, ‫אנוכי ידעתי פה מחשבות. ‫כולם היו עסוקים בהבל, ‫יעקב עסוק בשקו ובתעניתו, ‫ראובן עסוק בשקו ובתעניתו, ‫האחים עסוקים בשקם ובתעניתם, ‫יוסף עסוק בשקו ובתעניתו, ‫כולם בקנטים. ‫יהודה עסוק, ניקח לאישה,
הקדוש ברוך הוא טובה, בורא אורו של משיח. שימו לב שהנדע של זה, הוא שם את כולם בצד אחד, ואת יהודה והקדוש ברוך הוא ביחד בצד השני. כל המסוקים מסק בתענית. משפחת יעקב התפרקה, שני האחים הגדולים הוצאו לגלות, נפרדו בית יעקב. יהודה ירד בחבל הגולן, ויוסף בכלל התגלגל לו בדרכים. אז כל המסוקים בסם ותענית, הקדוש ברוך הוא בורא ראש המשך. ויחד עם הקדוש ברוך הוא, יהודה עסוק לקח לו אישה. הוא היחידי כאילו שלא עסוק בדבר עצמו לדבר משמח. יהודה עוזב את המשפחה, אבל לא מתייאש. בשלב הראשון הוא מחליט, מה שהוא מחליט לעשות, זה בעצם להחזיר את הכוח שעבד לבית יעקב. מה שבעצם קרה זה שיהודה הבין שאבא יעקב לא מתנחם כי עבד כוח. ויהודה אומר, אני אקח אישה, אני אביא ילדים, אני בכוחי ישלים את הכוח שאבא טוען שעבד מביתו ולא מתנחם. ולכן הוא עכשיו מתאמץ מאוד מאוד להביא זרע חדש לבית יעקב. אתם מבינים? כאילו זה לא נגמר בית יעקב, הרי דבר כזה בדיוק יקרה אחר כך אצל יוסף. שאלה אצל יוסף, מנשה ואפרים יהפכו להיות מ-12 שבטים. אז כאן יהודה מנסה לעשות את זה, הוא מנסה להביא מחדש את 12 שבטי היה מתוכו. הוא מבין שהוא איבד כוח, אבל הוא מנסה להחזיר אותו מכוחו. אבל מה שמתברר לו, שהוא פשוט נתקע, נתקע, ומגיע למבוי סתום ולא קומתו. לא נראה את מהלך המבוי הסתום. כן, אז הוא מתחתן עם אישה, ביתו של שוע, הוא מנהל עסקים מפותחים באזור רגולם, והאישה הזאת יולדת לו שלושה ילדים. ער תונן לשלה. אבל, והיה בחזיל בלידתה אותו. יש כמה פרושים על זה, והיה בחזיל. הוא שפר כשהוא עשה את שביל ים אל ים. יהודה עשה טיול מים אל ים. מה יהודה עשה מלאכת גזים? פירוש אחר, מיד מחזיר, ויהודה אותה בלשון אכזר. זאת אומרת, היא בעצם פסקה להיות פוריה. היא מוקדם. שלושה ילדים וזהו. מה? לא קרה לו, לא קרה שאלה. היה אחרי שאלה, והיה המצב, היה השאלה מחזיר ליתר התוזמתיים. בכל מקרה, גם אם זה מקום, לא קרה לו צנח לכזב של הלפון. היא נעצרה. אני מגיע שלושה ילדים. עכשיו יהודה הוא פעלתן, הוא כמובן, ויקח יהודה אישה ליד בחרו. הוא שמע תמר. קדימה, להביא זרע, להביא חיים. והיא ער בכל יהודה רעה בעיני השם, וימיתהו השם. יהודה מתחיל להרגיש שמשהו כזה. אומר יהודה יולן, בואו אל אשת אחיך ויאבם אותה. מה זה ייבום אם לא ניסיון להקים את שם המת? כל מה שהוא עושה פה סבו זה להקים את שם המת, כל מה שיהודה עושה פה זה להקים את שמו של יוסף מחדש. לא כיוסף, יהודה. יהודה יהיה שני אחים, יהפוך בשני שבטים. והקל זרע לאחיך.
וידע אלון כי לא לא יהיה זרה, הרי בארשת אחי ושיחת ארצה, הבאתי את עוד זרע לאחי, זה עוד זרע, ואתה, הפסוק היחידי, התנ"ך, הדבר כזה מפורש. כן, וירא בעיני אדוני אשר עשה, וימת גם אותו, וחז"ל דורשים גם אותו, משהו שגם הראשון ראו אותו עניין, הם פגמו בברית. זה מאוד חשוב מאוד. זה היה פגם בראשון. כן, בראשון הראשון. כזה. ואז יש פסוק מאוד סיפור. ואמר יהודה את תמר קראתו, שבי אלמנה בית אביך לגדל של הבני. השאלה הוא קטן. בינתיים תישארי אלמנה בבית אביך עד שנוכל להביא לך את האח השלישי. עכשיו כתוב, כי אמר פן ימות גמור כאחיו. מה מתכוון יהודה? שתי אפשרויות. או שהוא בעצם מתכוון לדחות אותה, בעצם הוא פנה את האשמה בה. הבאתי אישה. יש מושג בתנ"ך, בהלכה, שנקרא אישה קטלנית. אישה... שלוש בעלים. ויהודה בעצם פה הוא גוזר עליה גזירה של זה, כאילו לא יכול להתחתן. הוא גוזר עליה כאילו יהודה בעצם כאילו יהודה בעצם הוא בעצם הוא גוזר עליה ישר אלמנה כל חייה, הוא לא מתכוון, הוא בעצם דוחה אותה בחש כי הוא מפחד, ובעצם בא ואומר, את השמה, לא יודע מה, אני לא מתכוונת את הילד השלישי שלה, שגם הוא ימות. לא אומר לה. מה? לא אומר לה, הוא אומר לה דווקא. לא אומר לה. כאילו זה השמה. אבל זה אפשרות אחת. פרשים אחר כך, פרשים. אפשרות שנייה, שבאמת הוא אמר, עד הגדל של הבנים הוא עדיין לא גדול, ואולי שנה יהיה יותר רציני ואז הוא לא ימות, כי עכשיו שהוא צעיר בטח ימות כמו אחד. אני מקווה את הפירוש הראשון, כי זה יותר מסתדר מההמשך. בעצם יהודה נמצא במצוקה אדירה, בייאוש גדול מאוד. ולרבו ימים, ותעמוד בת שוע שת יהודה, בת שוע מתה. אין לו אישה. אין לו ילדים, ערב ועונן מתו. יש לו ילד אחד. הוא לא יכול לחתן את הילד הזה, כי הוא לא יחתן אותו עם אישה אחרת, כי הוא לא יכול, לא יכול לתת את תמר. והוא לא מתכוון לתת אותו לתת את בנו שלה את תמר, כי הוא לא מתכוון לתת אותו לתמר. כמו שהסברנו. ולכן בעצם חייב של יהודה עומדים להסתיים, כי הערבי. כן. כאילו, למה הוא לא יכול להתחתן עם אישה אחרת? חליצה או משהו, להתחתן עם אישה אחרת, לא ככה. כאילו, למה הוא... כאילו, נפסק עכשיו, זהו. כאילו, היא הייתה ו... לכאורה נראה שהוא לא יכול להתעלם מהאלמנה. שניצבת לו, שלא יותר, שלא אמר אפשר אותו להזיז, לקחת אישה אחרת. שהוא עצמו התחתן. כן, אבל אם הוא התחתן עם עצמו, הוא מחויב לאלמנה. לא, היא יודעת, לא שאלה. גם. היא יודעת, אין לו קשר לתאמר. זה לא כמו אחרי מתן תורה שיש. טוב, האמת היא, אתה יודע מה? אבל זה לא נראה לא יודע, לא יודע למה... אה, שומע שזה הקימו את כל הדברים, כאילו לא עושים את זה. זה נושא, זה צריך פעם לדבר על נושא שהאחים, שהעבוד כאילו זה פה, מפשט, פתאי. אבל לא חושב שאני שהוא נמצא בבעיה. פשוטה, פשוטה. שנייה אחת, יהודה נמצא עכשיו פה במבוי סתום, ברור. בין אם הוא אולי עוד יכול להתחתן, ו... אבל... רק שתבין, לא אומר שזה לא הגיוני, בן כמה יהודה? בן כמה? כן. תבין שיש לו פה ילדים
שנולדו לו, שגדלו ושנשאו אישה. לא איזשהו אדם צעיר. אבל לא שאני אומר את ההמלאה, את הזמן זה מתרחש. לא שאני חושב שזה אומר שהוא יכול לחכן, הוא שכר בבישה. אבל בכל זאת ברור שיש כאן תיאור כללי שמתאר מצב של אובדן. איך בתשובה קשורה לעולמו של יוסף? לא, לא אמרתי שקשור, לא אמרתי שקשור, לא, לא, לא חושב שהוא מנסה לבן את יוסף, במובן הפשוט. הכוונה היא שהוא מנסה לבנות פה מחדש, כולם עסוקים ביוסף בינתיים, והוא עסוק בכך בגישה, הוא מחזן. הוא מנסה בעצם להביא חיים חדשים מבית אבא יעקב. אבל אמרנו שהוא מנסה להחזיר אותו למה של יוסף. להחזיר, מה זה כבר להחזיר? הכוונה הוא מנסה בעצם להביא את קדומו של, את עולם של, לא להחזיר, להפך, הוא לא, הוא לא, הוא לא יודע שזה, הוא עדיין כן חושב שזה טוב עשו שהם שלחו את יוסף. יוסף לא ישלח לו בית ישראל מבחינתו, אבל הוא מבין שמשהו מעולמו של יוסף עבד ואבא לא מוכן להתנחם בזה, והוא מנסה להביא משהו חדש, כאילו ילד חדש לבית ישראל, שאולי ישלים ממשהו את יוסף, זה הכוונה. אז אנשים עם אקראיות, כאילו אין... כן, כן, כאילו לא... מה התשובה, תאמר, נצחון, זה... ואז תאמר, מצטרפת לבנות לוט, מצטרפת לרות המואביה, מצטרפת למוסרת של מביאה המשיח, תאמר שקולטת את המבוי הסתום שיש במציאות, מחליטה לאסוף את המעשה שהיא תתחפש מאישה אשר תפרטה את יהודה, וכשאדם מיואש, אז הוא מסוגל לנסות לרקד. אדם מיואש, אז הוא מיואש. ואז התאווה לפעמים יכולה למשול בו. יהודה רואה אישה על אם הדרך והוא מתכוון לה. וקדוש ברוך הוא, כמו שחזר עליהם, שלח לנו תמלך התאווה. התאווה זה מלך של השם לפעמים. ויש כאן, בסופו של דבר, שורש מילת התאווה לאישה, שורשה של מילת התאווה לאישה, זה הרצון להביא חיים, זה השורש העליון. והנה, הכוח הזה, הוא משתלט על יהודה, והוא שוכב איתה. מצד אחד ברגע הזה, הוא בעצם מאבד לגמרי איפה יהודה. יהודה שהיה מלך באחד, ירד ונטה, וירד ונטה, ועכשיו הוא שוכב עם אישה זרה בצד הדרך. אני יודעת שהיא לקחה אותו, ראיתי. ואז הוא עושה, ואז יש את הביטוי, זה כל כך סמלי. הוא מבקש את שכר לזנות. הוא אומר, תקבלי גדי, יוצא ירבון. וישוי אותו מה ירבון, כזאת הדבר שצריך להיות. משוגע את הדבר כזה. חותמך ופתילך ומקלך. מתך. שלושת האינסטרומנטים של המלכות. פתילך זה החליפה, זה הבגד החשוב. חותמך, מתך, מתי המשה. בעצם יהודה בעצם אומר איזה, אני כבר לא מלך. ירבון שיהודה איבד את מלכותו, פה, כביכול, איבד את המלכות לגמרי. זהו. לקחה לו את המלכות, לקחה לו את המלכות. עכשיו אני רוצה שתבינו את הסיטואציה שמתחלת בבית ישראל. כמה שנים קורה הדבר הזה ליהודה אחרי מכינת יוסף? כמה שנים זה?
מה? אנחנו רוצים 20 שנה אחרי מכירת יוסף לפחות. מדוע? כי יהודה הספיק להתחתן, ולדת ילדים שהספיקו לגדול, הספיקו להתחתן, הספיקו למות. וירבו ימים. אחרי זה. עכשיו, אנחנו בסרט קולנוע. ב-20 שנה האלה לא מתרחש. בואו נעבור לסצנה הבאה, במקבילה בזמן. יוסף נמכר לבית פוטיפר, עולה לגדולה, אשת פוטיפר, מנסה אותו. זה לעומת זה. מה קורה ליוסף? אין דמות שהיה לה יותר משתלם לשכב עם אישה זרה כמו יוסף. אנחנו, כשאנחנו רוצים לחתום בחטאים מהסוג כזה, אז אנחנו צריכים להסתכל עלינו מימין ושמאלה שלא מסתכלים עלינו. כי אם אנחנו נחטא בחטא כזה, שפגם הברית, אז אנחנו בעצם נתבייש מפני חברינו ומי יודע. אבל יוסף זה בדיוק הפוך. אם הוא לא יחטא, הוא יסתבך. ואם הוא יחטא, הוא יחיה חיים כפולים. הוא יהיה העבד המצליחן, המשרת הנאמן של פוטיפר, והמאהב הנסתר של אשתו, והוא יחיה טוב, חבל על הזמן. מי צריך אותו? שכחו אותי, אף אחד לא חושב עליי. החלומות שלי הלכו ואזלו, ואני אי שם. אין אף אחד לא היה עובד אני לא הייתי עומד שם, אבל אף אחד חס וחלילה. איך אני יכול לדבר עליכם? אני מודיע לכם שאני לא הייתי עומד בפתאום שיש אותי פעם אחרת. ויוסף מול יהודה, באותו זמן, באותה תקופה. אני עושה לפני כן, כי בגבולים רבים עוד שהגיע ל-20 שנה האלה. בעצם, יוסף יורד. גם הוא יורד אל הבור, שוב עולה לגדולה, פותר חלומות ושוב עולה לגדולה במצרים. יוסף עולה לגדולה במצרים, ובאותה שעה קוראים את כל הדברים האלה ליהודה. זאת אומרת, אפשר להגיד שהקדוש ברוך הוא לקח את שני הכוחות האלה, יהודה ויוסף, בעט אותם לבית ספר של החיים. כל אחד הולך, עוזר לבית יעקב, הולך לברר ולהתברר בתורתו, בעולמו, בשיטתו. הכל הכל כך. זה נורא זה נראה שבית יוסף יותר חזק. רק שנייה אחת. אני? שצריך לתת שיעור עוד אחרי מיני החסידים. רק שנייה. חוזרים ליהודה. ויהי כי בשלוש חודשים יגד יהודה למור זנדת אמר כאן לדרך אני נראה לזוני ואומר יהודה הוציאו אותי שרף. תגיד לי מה עכשיו כל אחד שורף את הקלה של הבת שלו זה. מדובר יהודה הוא מושל, הוא מנהיג ויש לו, יש לו בית דין. ומה רק כמו שחושבים של יהודה אתם? יש לו, יש לו שם כמון כבוד. והוא אומר מה זאת אומרת? היא יבמה, היא שייכת, מה זה? היא זנתה. ואז היא באה ואומרת לו הקרנה ומי החותם דפתי אותה. אני רוצה שתבינו מה מתרחש כאן אצל יהודה. הרי כאן מדובר על גדלות עצומה של יהודה. הייתי יכול לעשות עכשיו איזה סרט, לכל זמן, איך שיהודה יכול היה לטאטא את המים מתחת לשטיח ולעוף אותה לכל המוח. איפה ציון? עכשיו הוא אמר שיוסף הוא יותר מיהודה. עכשיו מגיע, תגיד לי מה אחר כך, עכשיו מגיע הקטע של יהודה. יהודה, ציון מקבל את יוסף. ציון, יוסף. יהודה הוא עושה משהו אדיר. הוא אומר, צדקה ממני. למה? כי אני השם, לא לתתיח לשלם בלי. תסביר, מה הוא הכיר ומה הוא מבין? הוא מבין פה שני דברים. קודם כל הוא מבין, מה בעצם הוא מבין?
קודם כל הוא מודה שהוא זה שבעל לתמר, הוא לא מתייחס לזה, הוא לא לוקח אחריות כבר מזה לאורס, הוא לוקח אחריות לפיתוי של פיתה אישה. זה לא משהו בין מפורש, שהוא אומר ש... זה בכלל... כאילו שהוא מסתער על ה... זה היה ברור בבית הדין שחירה נמצא לידו, שהמטה והפתילות זה שלו. גם היא עשתה מעשה של מסורת נפש, כי היא לא גילתה את זה. רק אמרה, מי שידוע, ואם הוא התכחש, אז כנראה זה היה חפצים שידוע שם שלו. והיא בעצם התכוונה, לא חיה לה להישרף ואיתה צדק את עצומה. ולא, אם בכלל לא מדובר עליה בכלל, אם בכלל הייתה רצה לדבוק בבית יהודה, בית הצדיק יהודה, בית יעקב, ואם בכללתך, בכללתך לא נוספת, ולא מגלה כלום, לא מגלה. אבל הוא זה שהציל אותי, במרכאות, בשרפה, והוא אומר, אני אשר שלא נתתי אותה בשלה. מה? יהודה שהתפרסם אחרי זה כמודה, כבעל התשובה. מה בעצם עומד מאחורי ההודעה של יהודה שאני אשם, שלא נתתי לה את שלה? אני תמיד ישנתי אותה שאני הרגה את הבנים שלי. עכשיו אני יודע את האמת המראה. לא היא הרגה את הבנים שלי, אלא אנחנו הרגנו את עצמנו. כי מה, ואז הוא מתחיל לדעת בדבר. מה זה יוסף לפי הפנימיות? מה זה מידת יוסף? יסוד. יוסף שומר הברית. מי זה יוסף עכשיו? זה זה שלא שוכל משת פוטיפר. אני מכרתי את יוסף. ממילא הכוח של יוסף עבד מעם ישראל. אם הכוח של יוסף עבד מעם ישראל, אז מה עבד יחד עם עם ישראל? הכוח של קדושת הברית. שוב, אני צריך עוד להסביר למה זה קשור ליוסף, למה זה קשור לרחל ולאה. זה בעצם כבר ריגש. אבל יהודה מבין שאלה ואונן שמשחדים את זרעם ארצה ולא רוצים שתמר היפה תתעבר כדי שלא ישתנה, יתכחש יופייה, שרק משחקים איתה ולא בונים בית. זה שהוא שוכב עם אישה זונה עליהם הדרך, כי אין לו ואין לבנים שלו ואין לעם ישראל את הכוח של יוסף שומר הברית. ולכן הוא מבין, זה לא עשר שומר צדקת אמר, ובעצם אני שלא נתתי אותה לשאלה, אלא בעצם הוא מודה שמה שעבד, זה בעצם יוסף עצמו, עם כוחו המיוחד. אני לא יכול להביא זרע, אני לא יכול להביא. צריך להחזיר את יוסף. אתם יודעים באיזה שנה הוא מודה שבעצם הוא לא יכול להביא זרע חדש, אלא צריך להחזיר את יוסף. זה מקביל בדיוק לתקופה שהתחילה הרעב. אבל עכשיו יש לנו סיפור אחד שיהיה הרעב, אבל כל הסיפור של יהודה הוא סיפור שהוא לא מסופר לפי סדר האירועים, אלא את רואה כאילו סגרת הסיפור. אבל בעצם מבחינת הזמן, כשיהודה מודה שהוא לא יכול להחזיר את כוח יוסף, זה כשהוא מודה שהוא אשם, שבנם אשמים, ולא תמר אשמה, שפגם הברית. מה? חדים שזה לא זמן מלכו. כי תעשה חשבון פשוט, תראה, כמה שנים מלכו, היה יוסף בזמן הזה, זה בערך, זה בדיוק, זה בערך התקופה. עשיתי חשבון, יהודה, עזר, התחתר, למדו לו ילדים, הביאו אותם לגן חובה, לכיתה, לכיתה, עד שהוא חיתן אותם. להם נוסעים נשים, ואחד, מתה, ושני, ושלישי רבו ימים, זה כ-20 שנה, פחות. וזה מקביל לזמן שבו יוסף, יוסף 22 שנה נעלם מבית אבא. שנתיים הרעב משמש לצבא. במקביל, עכשיו בערך, פחות או יותר,
יהודה אחרי, מה שמסתבר, לא כתוב מתי, מסתבר שאחרי הסיפור הזה, יהודה חוזר לבית יעקב, להר חברון, ועולה מחבל הגלעד להר חברון, ועכשיו מתחיל תהליך שבו רואים שיהודה כמלך מלכים, הולך לחפש את יוסף במצרים. נכון, מה זה מחפש את יוסף? מתחיל מהאב, מתחת מהשטח, מתחילים לחפש את יוסף. זה לא מילים קצת קל ימי? כן, פה נפל האסימון, אתה מבין, היא קצת קל, בעצם מי שטעה זה אני, מה טעיתי? בסופו של דבר טעיתי מזה שחשבתי שאני יכול להביא את יוסף, למרות שנוכח לי כמה שאני תקוע, גם בעל ברית, ולכן מתחיל תהליך של החיפוש. אני עדיין לא נקרא לילד בשמו, לא החיפוש אחר יוסף. לסיום החלק הזה, שמוצרים פה, אני רק רוצה להגיד לכם שיש שיר שאני לא יודע שקשור לפרשה, של משפחת וח. כן, השיר? וימצא אלו איש ואין תואב בשדה. כן? וישאל אלו האיש למומת תבקש. את אחי אנוכי מבקש, את אחי אנוכי מבקש, הגידה נעים, איפה הם נועים, איפה הם נועים, אחלה מילים לשם. אין לי שיר גדול, שיר קצר, חזק מאוד. יש כבר עליו עכשיו? אתה יש לו מה וידאו, אני לא יודע. בצורה.